הפעולות שנעשים בעולם, הגדולות והקטנות, מלחמה בין עם לעם, או מישהו שבונה בית, הכל השם יתברך מפעיל את זה. אם ראובן נתן מכה לשמעון, אז בהכרח שכבר היה גזרה על שמעון לקבל מכה. אי אפשר שראובן ישנה את הדינים שלו. ראובן לא יוכל להצטדק למעלה בשמיים, יבואו להעניש אותו על זה שהוא נתן מכה. לך אסור להכות, יש גזרה. תשאיר מאיפה זה יבוא, זה לא צריך להיות דרכך. דבר שני, גם המציאויות שקיימות, כל מציאות שקיימת בעולם, השם בך מפעיל אותה. חפץ שקיים כבר 100 שנה. הקדוש ברוך הוא מהווה אותו כל רגע, אלמלא זה הוא לא היה קיים. אם השם יתברך היה רוצה להחריב את העולם, הוא לא היה צריך לעשות משהו להחריב אותו, רק להפסיק לקיים אותו. ועוד דבר לדעת, השם יתברך ממלא את הכל, הוא נמצא בכל מקום, אין מקום פנוי ממנו, במקומות הרחוקים והקרובים, לידינו ואפילו בתוכנו. והדבר הרביעי לדעת, שגם הנשמה שלנו זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך, וכל הזמן שבך מאיר לנשמה. אם מלא זה אין כלום, אין נשמה. ואם יש לך זכן לצד דברים לא טובים, זה מסכים שמסתירים לנשמה. אבל נשמה מצד עצמה רוצה רק להתקרב אל השם ברך. כשהאדם חזק בארבעה ידיעות האלו, אומר רב חיים ולא זצל, יהיה לו ניסים ונפלאות למעלה מדרך הטבע. הרב מבריסקה גריז הצל סיפר שכשהוא ברח במלחמת העולם, היה בסכנת נפשות, והיה כל הזמן מתרכז במחשבה הזאת, לפעמים היה מתעייף, מפסיק רגע מלחשוב מאיזה או מאיזה סיבה אחרת, פתאום כבר רואה גרמני על ידו, והיה מתרכז, חושב על זה, והגרמני היה בורח משם. סיפר לי פעם ידיד שלי, שסיפר לו אדם שהתלבא לרבי משה יהושע לנדו זצל, פעם היה צריך מסיבות רפואיות לנסוע לחוץ לארץ, ובא גוי, קושי, גבוה מאוד, רחסון מאוד, וחטף להם התיק עם כל המסמכים, וברח, הם היו עובדי עצות, שם נמצאים כל הכרטיסים, הוויזה, כל הדברים. הוא צריך לחזור עכשיו לארץ, יש לו מקום במטוס, ואין להם פה איך להמשיך להיות. אז פתאום העוזר אומר לרב, הרב, אולי הרב יעשה את הסגולה שכתוב בספר נפש החיים, זה מה שעכשיו לימדנו. אומר לו, אתה צודק. עמד על מקומו, התרכז איזה רגע במחשבות האלו, פתאום הקושי הזה, הגוי בא, והחזיר להם את התיק, תפס אותו פחד פתאום על הגניבה שהוא גנב, והחזיר להם את הכל התיק עם כל התכולה שבו. יש הרבה ניסים ונפלאות שנעשו עם ההצעה הזאת.